אז הייתי קטן, זה קורה, זה טיפי, זה ידוע. וביליתי שנים בתוך קן ההורים, אבל רק לתקופת ניסיון. בעזרת השנייה קפיטלתי שפה שעזרה לי בתחום התקשורת, ופיזרתי לעתים צירופים של מילים בתקווה להסביר את המצב. לא מתעצבן, לא מתעונן, רק נספר כדי לא לשמר. כשעליתי לגן אז גידלתי שפה, הילדים ניחשתו ובצדק, החברה לא יכלה לקבל השקיעה, אז התחלתי ללמוד אופנה. לא מתעצבן, לא מתעצבן, לא מתעונן, לא מתעונן, רק מספר כדי לא לשמר. ובניתי תדמית וקצת אופי, והשתדלתי להתערב כדי לא לנתק את הקשר ביני ליישוב. והיום השעות נקראות וקטנות, ואומרים שאשתי מזדקנת. אף לפי הראי שדומה לי להפליא, המפעל יסגר בקרוב. לא מתעצבן, לא מתלונן, רק מספר כדי לא לשלם.